ברגע שזה נגמר, אבל משהו שלא התחלתי לעשות קולות עם הפה. וגם אני חושב שלא נכנסתי בזמן, זמן. חמוד, אוח, לקבצ'ץ' אותי לא חתיך, לא מושלם, לא מלאכותי יש לי קוביות אני משהו משהו, אני משהו מיוחד חמוד, אוח, לקבצ'ץ' אותי לא חתיך, לא מושלם, לא מלאכותי יש לי קוביות אני משהו משהו, אני משהו מיוחד אני מותק של בחור ממני כי כל מי שפוגש אותי משוכנע שאני פשוש אלוהים בזמנו בניינטיז עשה משלוש ואז החליט לשים לי בייגלה מעל הראש אני חמוד אבל זוכלה לו הזמנה ללטף אם למישהו בעיה אז שיהיה לו בכיף חמודי לגמרי במאה אחוז וזה לא מוכן לחפף ואם אהבת טוב תודה אתה מוזמן לשתף אני חמוד לקבצ'ץ' אותי לא חתיך, לא מושלם, לא מלאכותי יש לי קוביות אני משהו משהו, אני משהו מיוחד כבר בכיתה א' המורה לשפה אמרה חיים שלי עוד דרה זה חולה עליו שרופה והיא צדקה בסוף כל שיעור אמרה חכה דקה היום היית ילד טוב אז קיבלת מדבקה אוי אני מותק וזה כל מה שיש לי לתת יש יחדודים יפים ועיניים טובות ברמה שלא תוכלו לשאת אני לא הבמאי, אני לא הצלם אין לי שום תפקיד על הסט אני באתי לכבוש ולחדור אל הלב להוציא לסובב ולזרוק ולצאת חמוד אומרים בדרך כלל על כלב ועליי כולם רוצים למוח ולמשש אותי כמו סליים אני חמוד זה אני מניפיק חמוד אקסוסיבי פתחתי בודיק לא סוכן, לא רשע, לא הורס, לא מזיק ולא חיים אתגר לא יצאתי צדק אני חמוד, אוח, לקבצ'ץ' אותי לא חתיך, לא מושלם, לא מלאכותי יש לי קוביות אני משהו משהו, אני משהו מיוחד חמוד, אוח, לקבצ'ץ' אותי לא חתיך, לא מושלם, לא מלאכותי יש לי קוביות אני משהו משהו, אני משהו מיוחד פה זה פייד אאוט. פייד אאוט.